ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני אורי כהן והיום אני רוצה לדבר איתכם על הדבר האחד שאסור לכם לשבור אף פעם. אף פעם. למשך כל החיים שלכם אסור לכם לשבור את הדבר הזה אפילו לא פעם אחת. אז על מה אני מדבר? אני מדבר על המילה שלכם. אסור לכם לשבור את המילה שלכם אפילו לא פעם אחת במשך כל החיים שלכם. וכשאני אומר המילה שלכם, אני מתכוון ליושרה שלכם. ויושרה עבורי זה להגיד משהו ולעשות אותו. בעצם לעמוד במילה שלי, הן לעצמי והן לאנשים אחרים. למה זה כל כך חשוב? אם אני אומר לעצמי משהו ולא עומד בו, מה קורה למה שאני מאמין על עצמי לגבי עצמי? אני מאמין שהמילה שלי לא שווה כלום. אני מאמין שלא משנה מה אני אומר, זה כנראה לא באמת יקרה. איזה ביטחון יהיה לי כשזה מה שאני חושב על עצמי? עד כמה אני אעריך את עצמי כשזה מה שאני חושב על עצמי? יודעים מה? הנה תרגיל. תחשבו על בן אדם שאתם מכירים, ולא משנה מה הוא אומר לכם, אתם יודעים מראש שהסיכוי שהוא באמת יעמוד במילה שלו הוא קלוש. עד כמה אתם סומכים על בן אדם כזה? עד כמה אתם בוטחים בבן אדם כזה? עד כמה אתם מעריכים את האדם הזה? נכון שהתשובות שלכם הן לא חיוביות בלשון המעטה? אתם לא רוצים לחשוב את זה על עצמכם. לכן אסור לכם לשבור אף פעם את המילה שלכם. זו הסיבה שבגללה אתם צריכים להיזהר במה שיוצא לכם מהפה. כי אם אתם לא מתכוונים לעשות משהו, אל תגידו שאתם הולכים לעשות אותו. הבן אדם שאתם פוגעים בו יותר מכולם, הוא אתם עצמכם. אתם פוגעים בביטחון שלכם. ממש תדמיינו שבכל פעם שאתם אומרים משהו ולא עושים אותו, כאילו חלק מהביטחון שלכם הולך לפח. ועכשיו תחשבו שיש לכם פחות ביטחון. ולהבדיל, בכל פעם שאתם אומרים משהו ואתם עומדים במילה שלכם, חלק חדש נוסף לביטחון העצמי שלכם ומחזק אותו והופך אותו לחזק יותר, כזה שאומר בעצם שלא משנה מה אתם אומרים, אני יודע באופן ודאי שאתם תעמדו מאחורי המילה שלכם, ולא משנה אם אמרתם אותה רק לעצמכם בחדרי חדרים בלי שאף אחד יודע או בפני אנשים אחרים. כך או אחרת, אתם לעולם לא שוברים את המילה שלכם. אם אתם שוברים את המילה שלכם, אתם פשוט פוגעים בעצמכם. אתם לא רוצים להגיע למצב שאתם לא מאמינים אפילו לעצמכם, נכון? מצוין. אם זה המצב, אתם צריכים לעמוד במילה שלכם כל הזמן. ואם אתם לא בטוחים שאתם יכולים לעמוד במשהו שאתם עומדים להגיד, פשוט מאוד, אל תגידו אותו. אל תסכנו את היושרה שלכם. אל תשימו על כף המאזניים את הביטחון העצמי שלכם. שימו לב למה שיוצא לכם מהפה. ותזכרו, לא משנה מה אמרתם, אתם חייבים, חייבים, חייבים לעמוד במילה שלכם. כי אם אתם רוצים שאנשים יעריכו אתכם, יכבדו אתכם, יבטחו בכם, וחשוב מכך, אם אתם רוצים להאמין בעצמכם, לבטוח בעצמכם, להעריך את עצמכם, כדי באמת להצליח בחיים, אתם פשוט חייבים לעמוד במילה שלכם. אין תירוצים, אין צידוקים, אין יוצאים מן הכלל. נקודה. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק, וגם ממש יעזור לי אם תשתפו אותו. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להפוך לגרסה הטובה ביותר של עצמכם. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.